אני רוצה להבין דבר אחד. יש למישהו ספק שהעולם נברא על ידי בורא עולם? שיצביע. רק העיתונאית, אתם רואים שזה העיתונאית? אם היא תאמין, יפטרו אותה מהמערכת. אני אשאל אותך שאלה. תגידי לי, לדעתך, איך נברא העולם? זה אני אוהב לשמוע. אני לא אמרתי שלך אין תשובה. אני ניסיתי לשאול אותך שתגידי לי אם יש לך תשובה. את כבר ענית שתי תשובות. אחת, לי אין תשובה, וגם לך אין תשובה. לי יש תשובה. אני אשמיע לך. ודאי. עכשיו בואי אני אשאל אותך שאלה. אני הייתי ביער בן שמן, ופתאום ראיתי שעון על הרצפה. את שומעת? למה את אומרת לו לא לצלם? הוא לא אומר לך לא לכתוב. לא יפה. לך יש עיתונאים, גם אני מחזיק עיתונאים. כל אחד יש את שלו. עכשיו תראי, השעון הזה מצאתי ביער בן שמן, וחיפשתי אנשים סביבו, לא מצאתי. חיפשתי עקבות, לא ראיתי. צעקתי על פי התורה אני חייב להכריז על הוידה, אף אחד לא ענה. אז חשבתי בליבי, הייתכן שעון נמצא כאן לבד, בלי אנשים, בלי עקבות, איך ייתכן שהוא הגיע לכאן? אחר כך נזכרתי שהיה ביג בנג, היה פיצוץ, בטח מאז היה סחף ורוחות, מסתובבו כל מיני חלקים, ובסוף זה הסתובב, התחבר ונהיה קסיו. מה את אומרת? זה יכול להיות או לא? מה את אומרת? גברת עשה מאחורי תשובה. לא, אני רוצה לשמוע אותה. מה את אומרת? זה יכול להיות שנעשה מעצמו? הרי זה ברור שלא. ברור שלא. שימי לב, אם שעון קטן שמורכב ממאות פריטים, אולי, לא יכול לבצר לבד, איך אישה כמוך, שמורכבת ממיליארדים של תאים תואמים, יכולה לבצר לבד? איך עולם ומלואו, שמורכב מאין סוף של מרכיבים, נוצר לבד? מה את עונה לי? מילה לבד, זה בא ממך. זאת אומרת זה מתוכנן? זה לא עניין של נוצר לבד. לא הבנתי. סתם נוצר לבד, גם אני לא נוצרתי לבד. אז איך זה נוצר? תהליכים של מיליארדי שנים. אז יכול להיות שהשעון נוצר לבד. מתהליכים של מיליארדי שנים. זה דחית. שעון זה פחות ממך. דחיתי, כי אני יודעת מה מקורות השעון. גם אני יודע מה המקורות. מאיפה באת? זה ההבדל. את יודעת